חיפה. התיירים בקטע חדש, באים לרוץ פה על כל המגרש. יו פיה, יו איזי, יו, let's go. השנה זאת השנה של מכבי תל אביב, עם ספול דור מלול, קלמי סבן יואב זיו, תמיר כחלון, אלברט בניג וניבלדו, כמובן נצחקים כל ארדי ובוזגלו, אלירן, עטר, יניב עזרן, ציון צמח, רוני גפני ושירן, ייני עם אדוני ינין וסידיבה, רצים כמו ספידי גונזלס, אבידור, ישראל לויץ', ניסו קפילוטו, כל אחד פה ווינר מילך נגדם בטוטו, וביחד וואלק לא רואים דובים ולא יער, כמובן שאי אפשר לשטרום בשער, מזרחי בקווים, עם נימני וכל הצוות, בשער 11 לא תמצא מקום לשבת, עולים על המגרש ושורפים את המקום, כי השנה מכבי לא עוצרת באדום. כשחונים רחוק, אז עולים גבוה, כשרוצים מאוד, יכולים לפגוע. כשחונים רחוק, אז עולים גבוה, כשרוצים מאוד, יכולים לפגוע. נו בקר הכנה, כי יש פה מסיבה בבה, תל אביב ביבי, צצצו בבבה, המשחק כל כך חם, עד שהוא בוער בי, קודם כל תביאו את הדרבי, בשביל הסמל צריך לתת הכל כדי להגיע, בוא נמריא מעבר לרקיע, נחזיר הביתה את האליפות והגביע, כי ימים יפים פה עומדים להגיע. כבר מגיל צעיר, אני צהוב בדם, אני לא אוהב קומוניסטים, אף פעם לא חניתי באדום לבן, כי יש לי חנייה באוסישקין. נה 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 איו איו, נה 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 יאללה מכבי, נה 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 איו איו, נה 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 יאללה מכבי.